בעזרת השם יתברך, אנחנו ממשיכים בזוהר הקדוש, פרשת שמות דף י' א' עמוד ב'. אז אמרנו פעם שעברה, פירוש של, של וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי וכולי, זה היה אמרם שלקח את יוכבת. עכשיו בוא נראה פירוש אחר. על זה נאמר בזוהר דבר אחר, פירוש אחר על הפסוק הזה, וילך איש, מי זה איש? עכשיו הוא אומר פירוש לפי הסוד. לפי הסוד מי זה איש? זה הקדוש ברוך הוא. חזק וברוך. איפה זה כתוב בתורה? איפה זה רמוז בתורה עוד פעם? חוץ מפה, חוץ מפה. זה כתוב ביציאת מצרים. פרשת בשלח. בשלח בשלח ששרו את השירה. אז ישיר משה. כתוב שמה אדוני איש מלחמה. אומר המדרש. כמו איש, כמו איש שעושה מלחמה, בזקן שחור, לכן זה פרצוף זה. כי אריך זה זקן לבן, זקן לבן. לכן הוא אומר המדרש, זקן שחור. כמה סודות יש במדרש? כל הסודות, במדרש ובגמרה. בגמרה ובמדרש, כל הסודות שם. אז אתה רואה שם גם כן, שהשם איש מלחמה, זה גם כן זה הקדוש ברוך הוא. אז וילך איש דקוצ'ה בריך הוא זה הקדוש ברוך הוא. יפה, שהוא נקרא, שזה, זה בפרצופים, בפרצופים העליונים, זה נקרא זה, זה עין אנפין. אני אקרא איש דכתיב. הנה, בדיוק הפסוק שהזכרתי, זה מה, זה מה שהזוהר מביא. דכתיב אדוני איש מלחמה. והוא יצא, מאיפה יצא? אז מה זה, מה זה, מה זה וילך איש, מבת לוי. הרי הוא היה משבט לוי. אז הוא אומר, והוא יצא מבית לוי. מה זה לוי פה? מה זה בית לוי פה? לוי, אם זה הקדוש ברוך הוא. אומר הוא לשון, מה זה לוי פה? תשמע טוב, מלשון חיבור. מלשון חיבור, דקוצ'ה בריחו, זהו הקדוש ברוך הוא. זה לומר היסוד. היסוד הבא ואימא ונודע, שכל פרצופי האצילות נקראים בשם קוצ'ה בריחו. ודה, קוצ'ה בריחו. זה כמו שם כללי על האור, אתה קורא לו אין סוף. אין סוף ברוך הוא. אין סוף ברוך הוא זה אור כללי. של האור הרוחני הגדול ביותר. אתה קורא לו אין סוף. אז אותו דבר. כל הפרצופי האצילות, בערכים, אתה קורא להם קוצ'ה בריחו. הקדוש ברוך הוא. ודה, זה שם כללי של הפרצופים. עכשיו הוא מפרש. אתר דחוכמה, עילה דהו נהר, מתחברן כחדה ולה מתפרשין לעלמין. זה סוד ענק. אז ממש אני אומר לך, אם נצליח בסיעת הדשמיה להבין מה כתוב פה, שווה, זה, בוא נגיד, זה להכנת התורה. הנה עוד פחות משבוע, בדיוק עוד שבועיים, בדיוק. זה אותו, היום הזה עוד שבועיים, זה כבר, זה שבועות. שבועות זה מתי זה יהיה. שבוע הבא. יום שלישי בלילה, בדיוק. היום יום רביעי. לא, כאילו... היום יום רביעי, בדיוק עוד שבועיים, ביום רביעי זה שבועות. שבועיים. כן, שבועיים, בדיוק שבועיים. אז אומר, מקום שהחוכמה עליונה ובינה נקראים נהר, נהר מתחברות ביחד תדירי, והיינו בסוד שלהם, אומר, נקרא גם כן קוצ'ה בריחו, זה נקרא הקדוש ברוך הוא. זה סוד גדול. סוד ענק. סוד ענק שנקרא הקדוש ברוך הוא את החיבור הזה של חוכמה ובינה. אז בואו ננסה להבין, למה זה נקרא נהר? נהר היוצא מעדן, נהר היוצא מעדן, אומר כי הנהר זה מים נובעים, נכון? נהר זה מים שהם כל הזמן זורמים, אז הוא אומר זה החוכמה. כשאתה מתחבר לחוכמה, תמיד זה זורם. איפה זה כתוב? כתוב... חכם עדיף מנביא. אתה יודע מה זה אומר? זה אומר חכם עדיף מנביא, הכוונה שהנביא, בסדר, אולי יהיה לו נבואה היום, אולי כן, אולי לא. אין לו נבואה כל הזמן. הוא לא עכשיו כל הזמן שהוא רוצה, הוא דופק בדלת ויש לו נבואה. ממש לא. לפעמים כן, לפעמים. אבל החכם כל הזמן מחובר לתורה. כל הזמן מחובר לחוכמה. תמידי. הבנת? לכן זה ייחוד תמידי. לכן זה יקרא נהר היוצא, נהר היוצא מעדן, זה הייחוד התמידי. זה הייחוד התמידים. ועל זה בוא תשמע, בוא תשמע פירוש יפה, שכתוב הרב עובדיה. זה לא הרבה פעמים, אלא ברוך השם. ברוך השם, אתה רואה שהרב עובדיה זצ"ל,
צריך צדיק לברכה, הוא מביא בשם ליקוטי מוהר"ן. הוא מביא בשם ליקוטי מוהר"ן דבר עצום. למה הולכים לפוסק הדור לבקש ברכה? הילד, הנה עכשיו, עברנו עכשיו לפני כמה ימים, עברנו ל"ג בעומר, שהרבה ילדים עשו חלקה, נכון? באו, עשינו להם קצת, אתה יודע, לחתוך קצת שערות, והולכים לחכם לבקש ברכה, למה? הוא אומר דבר עצום. חכם הרב עובדיה זצ"ל מביא בשם ליקוטי מוהר"ן. הוא מביא בשם ליקוטי מוהר"ן דבר עצום. וזה מה אומר? אומרים החכם הזה, שומעים לו, והוא פוסק הלכות, והציבור שומע על ההלכות שלו, זאת אומרת שמקבלים את ההלכות שלו, אז יקבלו גם דברים אחרים ממנו. זאת אומרת, גם אם הוא יברך, יקבלו את זה ממנו גם כן. כמו שבהלכות מקבלים את ההלכות ממנו, שהוא פוסק הלכות, אז גם בדברים אחרים, שזה הברכה שעושה לילד, גם כן יקבלו ממנו. ואז הברכה תתקיים. זה בשם ליקוטי מוהר"ן. רבי נחמן עליו השלום, משהו יפה. אז אני אומר, זה כתוב פה, כי זה הנהר. אני שואל אותך, המים פוסקים? לא, לא מפסיקים, כל הזמן. זה נהר אז לא. אם זה נהר, אז לא, יפה, המים לא פוסקים, זה לא בור, זה לא, כך שאומרים, סווימינג פול, בריכה, שיש מים ונגמר, נגמר שיש בבור, נגמר. לא, זה כל הזמן, כל הזמן. זה חכם עדיף מנביא. החכם הוא כל הזמן מחובר, הוא מחובר לתורה, לכן זה לא נפסק. לא נפסק לעלמין. זה כביכול, זה כביכול ההסבר של הייחוד התדירי. כל הזמן הייחוד הזה, למה? כי אתה מחובר לתורה. אתה מחובר לתורה, זה לא נפסק. לכן תבין בעומק, למה עוד פעם אתה צריך להתכונן, צריך לקבל עוד פעם את התורה כל שנה. כן, כן, כדי לוודות שלא התנתקת מהחיבור הזה. אסור להתנתק, אסור להתנתק מהחיבור הזה. זה החיבור התדירי שאתה כל הזמן מחובר אליו. אומר כל לכן כל הפסוקים נקרא קודשא בריך, ואתה קשור לקודשא בריך. הוא אומר מבית לוי, עכשיו נמשיך את הפסוק. מה זה מבית לוי? אומר, והטעם שהיסוד נקרא בית לוי. מה קרה? קודם כל אמרנו שהוא נקרא לוי, למה זה חיבור? למה? איך, מה קשר יסוד עם חיבור עם לוי? מה קשר? כי לוי זה חיבור, יפה, נכון? על למה יסוד הוא חיבור? הוא אומר שער הכוונות משהו אדיר. אתם יודעים שכל ניקוד זה ספירה, נכון? כמה זה כתר. מה הניקוד של היסוד? שורוק. אומר שער הכוונות, שורוק זה מלשון קשר. שהיסוד עושה קשר. לכן החיבור זה יסוד, זה לוי. הלוי עושה קשר. מה אתה עושה קשר? איך הוא עושה קשר? בין הקדוש ברוך הוא, לא, לעם ישראל. למה? למה? כי הכהן הגדול נכנס לבית קודש הקודשים, אז עכשיו הוא לא יכול ישר בין הקדוש ברוך הוא לכהן הגדול לעם ישראל, לכן כביכול יש אמצעי, ממוצע, זה הלוי באמצע. אז הוא מחבר. קודשא בריך הוא, אורייתא וישראל. אז כביכול בא הלוי, כי זה עמרם, זה שהוליד את משה, שהוא קיבלנו את התורה דרך לוי. למה הלוי דווקא? כי זה כביכול המחבר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. לכן זה החיבור, זה היסוד, שזה שורוק. הניקוד של היסוד זה שורוק מלשון קשר. אז זה מה שאומר מבית לוי, הכוונה שהיסוד נקרא בית לוי. למה? עכשיו הוא יגיד לנו, עזור למה. למה הוא נקרא בית לוי? דאשרי לוויתן, כי שם שרה לוויתן, שהוא היסוד הבא לחדו בעלמה, לשמחה בעולם. לכן נקרא בית לוי. עד עכשיו הסברנו לוי, יסוד, קשר, חיבור, בסדר. אבל מה זה בית? בית. אומר זה להתייחד עם אמא. כי מה זה בית? בית זה האישה. בית זה המלכות. עקרת הבית מזה רחל. לכן עקרת הבית, לכן העיקר הפרצוף זה רחל. לאה, זה לא יקרה פרצוף שלם. למה? כי זה אחוריים של אמא. אחוריים של אמא, ולכן גם בתפילין היא לא רמוזה בתור דבר שלם. ולכן, איפה היא רמוזה לאה? בדלת של התפילין. הדלת של התפילין זה פרצוף של לאה. אבל רחל רמוזה בתפילה. תפילין בלשון יחיד אומרים תפילה. אז בתפילה של יד זה שלם, זה הפרצוף של רחל. התפילה
של ראש זה זה הקדוש ברוך הוא. אבל לאה, הבנת? זה לכן עקרת הבית זה רחל, היא פרצוף שלם, הבנת? אז מי יש לו שמחה? שהוא בית. מה זה בית? פרצוף שלם, הבנת? לכן לא טוב להיות אדם לבדו, אדם צריך להוריד את הגאווה. מה קרה? תעשי שלום בית. למה הקדוש ברוך הוא מוכן למחוק את השם שלו? רק שיש שלום בית. מה קרה? מה, כאילו מה? היום בכלל, אתה יודע, במציאות של היום, מה הבעיה? מתגרש, חושב שזה, הוא הולך עם ה... לא, רק הקדוש ברוך הוא, מה פתאום? מה פתאום? אני רוצה לטובתך. מה אני רוצה לטובתך? שיהיה לך שמחה. אז הפוך, על ידי שלום בית זה בית. אז לכן שלום בית. בית, הוא אומר, זה הפרצוף השלם. זה מביא את השמחה. זה בית לוי. ואתה, לכן זה כתוב מבית לוי, שהכוונה שהחיבור הוא שלם. זה הכוונה. כי חס ושלום, אם זה לא בקדושה, זה לא בית לוי, זה לא חיבור שלם. מדברים רק בחזק, יפה. מדברים רק בקדושה. בקדושה בתארה זה בית לוי. הדאוד יכתיב, זה חזק מה שהוא כותב פה. הוא אומר, זה כתוב בדוד המלך. תראה איזה מילים של דוד. אתה יודע שהדרגה הכי גבוהה של רוח הקודש שהיה בהיסטוריה של עם ישראל, זה דוד המלך. הדרגה הכי גבוהה של הנביאים בעם ישראל זה משה. זה משה, אבל ברוח הקודש זה דוד המלך. לא, לא. לא, ברוח הקודש. לא, נביא זה יותר. כי משה זה היה יותר. אבל אני מדבר על רוח הקודש. זה דוד. תראה, זה הפסוק, אתה אומר כל ראש חודש. הנה, השבת הזה ששבת מברכין. אז עוד מעט ראש חודש סיוון. אז בעזרת השם אומרים את זה בראש חודש. זה בפרק קוף דלת. אתה אומר בראש חודש, בפרק קוף דלת, פסוק כבב. פסוק כבב, אתה אומר, לוויתן זה יצרת לשחק בו. מה זה אומר? הדאוד הכתיב, לוויתן, אומר זה היסוד. לוויתן זה לוי. ודא, לוויתן זה לוי. אז זה היסוד, זה המחבר, זה שורוק, קשר. יצרת לשחק בו. כן, היסוד אמור להביא שמחה ולהשתשע בו בסוד הייחוד. למה? כי זו הקשר. הבנת? זה הקשר, זה הבית, זה השמחה. כשאתה מביא את כביכול את היסוד בקדושה, בטהרה, זה השמחה האמיתית. זה השמחה האמיתית. לכן עד כדי כך הגמרא, משהו פלא. הגמרא אומרת שהיה זקן, המורה זקן, הולך עם מקל, פוגש את החבר שלו, אומר, מה שלומך? אבל מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? כבר אין שלום בית. מה, למה? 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 הגמרא לא מסבירה. רשי מסביר. אתה יודע מה אומר רשי? כי הוא זקן, הוא לא מצליח לעשות את המצווה עם אשתו. רשי הקדוש. רשי הקדוש, בגמרא זה מה שהוא מסביר. שהוא כביכול זקן, לא יכול לקיים את המצווה, לקיים את המצווה עם אשתו. אז כביכול, אם היסוד לא יכול לפעול, אז כביכול כאילו אין שלום בית. הבנת? למה הגמרא מספרת את זה? למה הגמרא מספרת? כי היא רוצה שתבין העניין הזה של ההשפעה. שאדם, אתה חייב להיות מוכן להשפיע. כי היסוד זה זכר. היסוד זה משפיע. כשאתה משפיע זה מביא שמחה. ומביא מיתוג. בדיוק. סתם דוגמה. כן? חזק. זה אחד מהשמות של היסוד. שים שלום. שים שלום. שם של היסוד. הבנת? זה השם של היסוד שמביא את השלום. זה משהו פלא. כי בדרך כלל, סתם שתבין, היה פעם, שתבין מה, למה בחוץ זה תמיד הפוך. תמיד הפוך מהתורה. למה? אומר, כי התורה באה עכשיו, באה להוציא אותך כביכול, מכל האחיזה של הקליפות, מכל האחיזה של הקלי, של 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 התורה, של הסמך בהם. אז פעם היה דיון בבית דין, דיינים לא הצליחו לפסוק מי זכאי, מי חייב, לא מצליחים. מה אמרו? בוא, אמר לדיין השני, בוא נלך ברחוב, אני רוצה לחשוב עם האוויר קצת. הלכו וזה, התחילו לחשוב. פתאום פגשו אחד עם הארץ, עם הארץ דור, הייתה די רבנן, עם הארץ אמיתי. ופתאום האב בדין אומר לו, מה שלומך? צדיק, כן? אומר, יש לי שאלה. הוא עכשיו פורס לפניו
את כל הדיון שלה שהיה בבדין, והוא שואל אותו, מה הייתה פוסק על זה? הדיין השני שומע את העם בדין, אומר, תגיד לי, הוא משעמם זה? הוא משעמם לו, מה עושה פה? הוא שואל עם הארץ, דאורייתא דרבנן, עם הארץ אמיתי, שואל אותו, מה הייתה פוסק? טוב, עם הארץ ענה. עם בדין אומר לו, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. הם הלכו. אומר רב בדין לדיין, יש לי פסק הלכה. עכשיו, הדיין הוא פחד שהוא ישמע לעם הארץ. מה, אתה תפסוק? הוא לא אמר כלום, דאב בדין. אז הוא למחרת, באו לבדין, אומר רב בדין, יש לי פסק הלכה. הוא פסק בדיוק הפוך מעם הארץ. אז אמר לו, מה, לא הבנתי, מה המהלך פה? תסביר לי, תורה היא, וללמוד אני צריך. מה עשית פה? אומר, תשמע, עם הארץ, תדע לך, זה אפור מן התורה. אנחנו הסתפקנו, לא ידענו מה כן, מה לא. אז שאלתי עם הארץ, מה שהוא אמר, אמרתי, אפור זה ודאי האמת. זה ודאי האמת. הבנת? כמה אדם צריך להיות קשור לתורה, למצוות, תודה, לחכם, שככה בעזרת השם, גם השכל שלו יהיה כמו התורה. אם לא, אומר לך, תדע לך, זה אפור. למה אני אומר את זה? כשבשלום בית בדרך כלל, ברגע שיש ריב, מה קורה? אחד מפסיק להשפיע על השני. לא מדברים, הוא כבר לא עושה קניות, כבר לא עושה כלום, גדלתם מדע, בדיוק עבור, בדיוק עבור, זה בדיוק עבור. אז כבר לא עושים כלום? אז זה מדע. אז זה נקרא מתרחקים, הבנת? זה מתרחקים. אז התורה, הזוהר אומר הפוך, עם חס ושלום. יש לך איזה מריבה קטעה, וקורה, מה? קורה, גם לטובים ביותר, גם לגדולים ביותר זה קרה. ויכוח עם האישה זה קורה, אלא מה? תעשה הפוך, תשפיע. אפילו אשתי סיפרה לי, כשהייתה בסמינר, היא סיפרה לי, כשהמורה בסמינר, בעלה הוא היה ראש כולל. ויום אחד היא אמרה את זה בשיעור, היא התפעלה מבעלה, הראש כולל, היא אמרה, אתם יודעים, פלאות, כשאנחנו לא מסכימים ורבים קצת, תמיד הוא הולך, קונה לי משהו, פרחים, מביא לי משהו, כאילו נותן לי מתנה. אז אמא, לא מבין. עכשיו רבנו, הולך, מביא לי מתנה. כך היא סיפרה לי. היא סיפרה לי, כשהייתי בסמינר, ככה המורה סיפרה להם. הבנת? זה האמת, זה התורה. זה הראש כולל עשה, הבנת? אומר, עכשיו זה מריבה הפוך. זה עכשיו להשפיע. אז צריך לעשות אותו דבר. ברגע שיש איזה די, ויכוחים תמיד יש. אבל איך אתה מגיב, זה הבחירה שלך. אז אתה צריך להשפיע. כשאתה משפיע, אז אתה גורם לייחוד הזה. הבית לוי, הכוונה, היסוד, שהוא קשר, שורוק, קשר, שהוא מקשר. אז זה מקשר כביכול, אם אתה, מה שהמחלוקת עושה זה הפירוד, היסוד עושה. עכשיו זה לאו דווקא לפעמים במעשה עצמו, כי לא תמיד אפשר לעשות את המעשה, את החיבור, אלא השפעה. השפעה תתרגם את היסוד כמו הזכר, שהבחינה של הזכר זה ההשפעה, שאתה משפיע. איך אתה נקרא זכר? עכשיו יש אחד, בסדר, עשו לו ברית מילה, בסדר? הוא עדה, הוא גבר, מה שאתה רוצה. אבל הוא ולתת שני עולמות. לא, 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 אתה צריך משהו, אל תפנה אליו. זה לא ילך. לא ילך, לא יעזור כלום. מה, אתה תקרא לו, לפי הזוהר הקדוש, ולפי הבחינות של הקבלה, תקרא לו זכר? לא. זה גוף של גבר, אבל הבחינה שלה, לפי הקבלה, נקרא נקבה. כי הוא לא יודע לתת. הוא יודע רק לקחת. אתה רואה לפעמים בחברה, נשים כאלו, שדורים לה רק לקחת. אז תדע לך, בבחינה של הקבלה, זה נקרא נקבה. הבחינה של הזכר זה בחינה לתת, שאתה יודע לתת. אתה יודע להשפיע לפי מה שחנן אותך הקדוש ברוך הוא. משהו חנן אותך, אתה יודע לתת, זה נקרא זכר. לכן לפעמים אפילו אישה שיודע לתת, גם היא יש לה בחינה שזה של הזכר. זה היסוד. זה כל העניין של היסוד. אתה יודע לתת ממה שחנן אותך הקדוש ברוך הוא. ואתה, זה סוד ענק מה שהוא כותב פה. וזה נקרא בית לוי. וילך איש לוי, ויקח את בת לוי, מבית לוי, הבנת? זה העניין של בית לוי. ויקח את בת לוי, הנה זה המשך. אז מה זה עת?
ויקח מה זה? ויקח את, את בת לוי. אתה יודע מה זה את? שהיא המלכות הנקראת בת לוי. ודה. אז הוא אומר, שלוי דה קודשה בריחו דהיינו, דהיינו אתר דין הירו דסי הרה נהיר. הוא המקום שאור הלבנה, שהיא המלכות מאירה ממנו, והיינו היסוד דאבא נקרא קודשה בריחו, שמנו נתקנת המלכות בסוד אבא, סוד, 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 סוד ברתה. אז אולי רק להמשיך את העניין, כי טוב להביא דוגמה, למה זה טוב להביא דוגמה מעשית? אני אגיד לך למה. כי איוב, הוא מלמד אותנו את זה. מה אומר בפסוק? מבשרי אחזה אלוה. תגיד לי, מה אומר? בוא נתרגם את הפסוק. מהבשר שלי, אני אראה את אלוקים. סליחה, מה, הבשר שלך? הבשר שלך זה כולו גשמי. כולו גשמי, כולו חומר. איך מהחומר אתה רואה אלוקים? אומר לך, תשמע טוב, אם אתה תתבונן ותראה איך זה פועל, בן אדם לחברו, ואתה יודע, וזה פועל בבא, בהנהגה של, של החיה יום יום, אתה תגלה את אלוקות. אתה תחיה את אלוקות. הבנת? אז זה בדיוק מה שאומר פה. אומר שהיא מאירה כמו הלבנה. אז עכשיו תבין למה היא נקראת לבנה. כי אם אתה עכשיו עושה את התפקיד שלך בית לוי, ואתה יסוד ואתה משפיע, אז אתה מאיר לה. אז היא גם משפיעה. זאת אומרת, בית בריא, בית בריא, שאישה שמחה, והילדים שמחים, כי האישה שמחה, זה בגלל הבעל שיודע לתת. אבל אם הבעל לא נותן, אז מסכנה, מה זה כמו, אתה יודע מה כתב הסטמפלר, הוא היה אחד מגדולי הדור, אבא של הרב קניבסקי, אבא של, אתה יודע מה הוא כתב במכתב? אם אדם לא יודע לתת מילה טובה, אתה יודע מה זה נקרא? הוא אומר, זה פיקוח נפש. הוא אומר, פיקוח נפש. לאישה זה נקרא פיקוח נפש, שכביכול היא לא קיבלה, היא לא קיבלה את המילה הטובה, היא לא קיבלה את ההשפעה שהיא צריכה לקבל מהזכר. הוא אומר, זה פיקוח נפש. אז לכן זה מה שהוא כותב פה. כדי שהיא תהיה לבנה, הכוונה שהשמש, שכביכול זה הבעל, מאיר ללבנה, נכון? זה על ידי ההשפעה. כשהוא משפיע, והוא נותן מה שהיא צריכה וכו', ומשפיע עליה, ויודע במקום חס ושלום את הפירוד, אז הוא עושה את החיבור, אז היא נהיית לבנה שמאירה. לכן בלילה שהלבנה מאירה, זה בגלל השמש. זה בגלל השמש מאחורי הלבנה שמאיר לה. ולכן אני חושב, זה ההמשך, זה ההמשך הישר של, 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 של התורה. מה כתוב אחר כך? ותר האישה ותלד בן. הבנת? אז התוצאות, זה הפירות. זה בדיוק הפירות. שעל ידי ההשפעה, אבי שמחה וכו', לכן ותר האישה ותלד בן, אז האישה ודאי האישה הראשונה, זה חווה שנתרבה ביוחבת כדי להוליד את משה. מדע, אומר זה חווה שנתעברה ביוחבת כדי להוליד את משה, שהיה גלגול הבל ושת בניה. מדע מה המשך? המשך הכוונה שאם זה היסוד, בית לוי משפיע, אומר החווה, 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 אשתו של אדם הראשון, חזרה בעיבור ליוחבת. התעברה ביוחבת. ואז יוחבת הולידה את משה. למה? כי משה זה גלגול הבל. אז מי היה בתוך יוחבת? חווה. חווה. הבנת? חווה הייתה בתוך יוחבת, והולידה את משה. כמה דעת אמר? לזאת יקרא אישה שהיא חווה. אשת אדם הראשון. ועל זה הוא כותב, בקדמיתה והשתה אישה, שמה תחילה כתוב בת לוי ואחר כך אישה, אז, הוא, אז, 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 אז הכוונה שזה בת לוי הכוונה, וואה, זה פלא מה שהוא כותב פה. זאת אומרת, אומר, מתי היא אישה שיש בת לוי? מה היא בת לוי? היא קיבלה מהיסוד. הכוונה היא קיבלה מההשפעה, היא נהיית אישה. לכן ותאר האישה ותלד בן. ואפילו חווה התעברה בה. מרוב שהתקדשו, אמרם ויוחבת. ואז הוא אומר אליו, אחה אוליבנה, איתתה עדלה, הזדווגת, אית קריאת בת פלוני, אישה עד שלא ניסד נקראת בת פלוני, בתה דזדווגת נתקראת אישה. אחרי שניסד נקראת אישה, זאת אומרת, המילה אישה, אישה הכוונה, אישה של בעלה. לכן בתורה כתוב עם דגש אישה. מה זה אישה? זה הבעלה. זה האישה של הבעל, הוא הבעל של האישה. ואחר בת ואישה,
כל אחת דרגה איהו. אמנם מה שכתוב כאן, בת ואישה, הכל היא מדרגה אחת. מה הכוונה? שבא לרמז כי אישה ראשונה חווה נתחבה ביוכבת בת לוי להביא נשמת משה בעולם. פלא מה שכתוב. זאת אומרת, אם אדם עושה מה שצריך, וכביכול הוא דומה ליסוד, דומה לספירות העליונות, ומשפיע לנקבה, הופכת להיות אישה. אז מה זה אישה? הכוונה שלפני החתונה היא הבת של פלוני, זה הבת של משה, זה הבת של יצחק, זה הבת של זה, שבאחר שהיא מתחתנת לו, זה אשתו של, אשתו של, הבנת? זאת אומרת, על ידי החיבור. אז פה כל כך בעמרם ויוכבת עשו את זה לפי הסוד החיבור כמו שצריך, אז מי בא להתחבר איתם? חווה. חווה התעברה ביוכבת, לכן נולד משה רבנו שכתוב עליו, שיש אישה אחת במצרים, הולידה 600,000, 60 ריבו נשמות הולידה. אישה אחת במצרים הולידה, 60 ריבו זה 600,000 נשמות, זה יוכבת. למה? כי התחברה במי חווה. אז לכן משה נולד עם כללו כל הנשמות. ועל זה אני רק אומר דבר אחד, שאדם צריך ללמוד לחיי היום יום. הזוהר לא מספר את זה, רק אתה יודע מה, כן, זה קרה עם יוכבת, זהו. יאללה, תסגור את הספר, זה סיפור עם יוכבת, השלום על ישראל, למה תזוהר, נגמר הסיפור. לא נגמר סיפור, מתחיל הסיפור. הבנת? מתחיל הסיפור. אומר הרמב"ן לבן שלו, כשאתה סוגר את הספר, תיקח משהו שלמדת, תקיים. אם אדם לומד ככה, זה סיפור עם זה, זה סיפור עם זה, ונגמר. עכשיו הוא כביכול עולם אחר. לא נכון. זה מתחיל הסיפור, שמה? שתדע לך שאתה פה בשביל להשפיע. אם אתה משפיע, אז באמת אתה נהיה שלם. אז גם אשתך שלמה, אז גם הבית שלם, אז גם הבית בריא. מה אתה? אז האישה שמחה, הילדים שמחים, וככה באמת הוא מקבל בית בריא. מה אתה? זה מה שהוא אומר. אז לכן זה שייך לכל אחד ואחד. לכל אחד ואחד. אין קטע אחד בזוהר, אני אומר לך, מניסיון, עוד לא פגשתי קטע אחד בזוהר, שהוא לא קשור לחיי היום-יום. למה? כי הוא נכנס לך לשורש. הוא מגיע לשורש, ומסביר לך כל דבר, איך אתה צריך. רק מה? אתה צריך לדעת, בסייעתא דשמיא, כמובן, הכל בסייעתא דשמיא, בזכות האריז"ל, שנתן לנו כלים על ידי רבנו חיים ויטל, להבין קצת מהזוהר, אז בסייעתא דשמיא, בזכות זה, תנסה להוריד את זה לחיי היום-יום, ואתה תראה נפלאות, בעזרת השם. השם יזכנו, אמן, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.